האורחת שלי הפעם היא קוריאוגרפית, יוצרת, רקדנית, שנים רבות בקהילת המחול בארץ, סלי אן פרידלנד. היי סלי. שלום, שלום, מה נשמע? טוב, טוב, כבוד לי לארח אותך בתוכניתי. תודה רבה. סלי החלה את דרכה האמנותית כרקדנית בלט קלאסי בלהקת קייפטאון בדרום אפריקה. לאחר מכן רקדה בבלט היידלברג בגרמניה. הגיעה לארץ, רקדה כרקדנית בלהקת בדור ולהקת בת שבע, וגם ביצירות של הרבה יוצרים עצמאיים, כמו כן ביצירות של עצמה, במסגרות שונות ורבות. ב-2003 הקימה את תיאטרון המחול דאנס דרמה, שבתוכה יצרה כתריסר יצירות באורך מלא, ושלוש עבודות מחול לילדים. היא גם יצרה עבודה לאופרה הישראלית, ועבודות בחול ללהקות בדרום אפריקה ובקולומביה, דרום אמריקה. במהלך השנים זכתה במספר פרסים יוקרתיים כרקדנית או כקוריאוגרפית בארץ ובחול. היצירות שלה הן מלאות הומור ותיאטרליות. וואו, עשית כל כך הרבה, זה פשוט נפלא. כן, הרבה. אבל אני לא מגישה שעשיתי הרבה. את יודעת, הרגשה שלא עשיתי כלום. זה תמיד התחושה כנראה של היוצרים, שיש שזה נגמר, שמשהו נגמר, אז הוא ירד המסך, ויש עוד הופעה, כאילו עוד פעם לעשות את היצירה, ואחר כך שוכחים, פשוט שוכחים. היצירה הראשונה שנצפה בה שמה פנינה, ולפני שנצפה ביצירה, בואי תגידי בכמה מילים על מה היצירה, ואחרי זה נשוחח עוד על היצירה הזאת. טוב, השם פנינה זה שם של חברה שלי, קצת מבוגרת ממני, שפשוט נתנה לי תמיכה במחול כל השנים, 10-12 שנה, ורציתי לעשות לה מתנה, ואמרתי שגם כן אהבתי את השם פנינה, זה תכשיט. וגם כן השתמשתי בשם שלה. חוץ מזה, פנינה זה עבודה עם שלוש רקדניות, וזה ריקוד בלי סיפור. תמיד אני אמרתי להם, אין סיפור. אז הם אמרו, מה הדרמה? אמרתי, אתם מהדרמה. אז בואו נצפה בחלקים מפנינה, בבקשה.
מאיכן הגיעה ההשראה ליצירה הזאת? מרקדנים, ממני. כאילו התחלנו את העבודה בלי סיפור. אני רק רציתי לעשות תנועה, וההשראה שלי היה חרקים. כאילו, היה לי מאוד מאוד מעניין מה קורה עם יתוש, או לידי בירד, או משהו שמטפס על הקיר, או משהו שיש כוח עלינו. וגם כן, זה עולם שאף אחד לא כאילו עשה מחקר עליו במחול. עושים חיות והחיה כזה, זה, אבל אף פעם לא עושים חרקים. ואם את חושבת על החרק כזה, על הקירות, בדיוק איך אני משתמשת בקירות בעבודה, והרצפה, את יכולה להסתכל בזה כל כך הרבה זמן, לראות איך זה מטפס וזה לא נופל, וכל התנועות שלו, הוא לא אדאג'ו, יש להם המון המון כאילו תנועות כזה, ואת רואה את זה גם כן בקליפ פה, חלק מהעבודה, אפילו שחלק שאת ראית, the conversation, אבל כשהם מדברים אחד לשני, אבל כל אחד הוא כזה identity אחרת. את מבינה? כן, בואי תרחיבי קצת על הדמויות באמת. שלוש דמויות שנוצרו לך שם? קודם כל יש שלוש נשים, כל אחת אחרת לגמרי. אז הרגע שאת רואה אותם ואת רואה את האישיות שלהם, אז את גם כן נותן להם המון המון אילתורים. הם מאוד מאוד יצירתית. יצירתיות. כן, מאוד. אז את נותנת להם כזה איזה רעיון, ואת רואה איך הם יכולים לפתח את זה, וכל אחד עושה את זה לפי היכולת שלה, אז יש לך כבר את הדמות, מבינה? כל אחד עושה את זה, את יכולה להגיד לכל אחד עץ, אבל כל אחד עושה עץ אחרת, או תעשה ביטל, או ממש טיפושית, או להגיד יתוש. עכביש. עכביש. כאילו כל אחד רואה את זה בצורה אחרת, ועושה את זה באינטואיציה של האחרת. וואו. באמת יצא חומר תנועתי מאוד מעניין, ובכלל אני ממליצה לראות את העבודה המלאה. עכשיו, ביצירה נוספת שלך בשם מוסטר, או מוסטר, זאת אומרת, בחרת ליצור דואט עם מוזיקה שנכתבה במיוחד ליצירה על ידי יוני נוביק, בפרויקט משותף עם בית ספר רימון למוזיקה ועמותת הקוריאוגרפים, שבה את גם הופיעה על הבמה. אני מאוד סקרנית לשמוע איך היה לך תהליך העבודה עם המוזיקה החיה, אבל לפני זה אנחנו נצפה ביצירה ואחרי זה נמשיך לשוחח. אוקיי?
מלא הומור, בא לי לצחוק כשאני רואה את זה, ממש כל פעם מחדש. החיבור שלך עם המוזיקה הוא מאוד מעניין. תוכלי להרחיב קצת מה מנחה אותך כשאת עובדת עם מוזיקה חיה? קודם כל, זה פעם ראשונה שאני ממש, לא, זה פעם שנייה, כזה אני עבדתי עם עומר ולבר על הקונצ'רטו לארבע רקדנים עם תזמורת בערמת מסך לפני כמה שנים. אבל התהליך פה היה משהו אחר לגמרי. כאילו כל פעם זה תהליך אחר, זה לא, אצלי אני כל פעם עושה משהו אחר. והמוזיקה, הבן אדם, המוזיקה, הכל היה מושלם. כאילו אני ידעתי בהתחלה של הפרויקט שאני הגשתי בקשה לעשות את התוכנית שאני יודעת מה אני רוצה לעשות. אני ראיתי את האבן, אני ראיתי את האבנים הקטנים, אני ראיתי את הטיפות עם הצבע, אני ראיתי את ההומור, וידעתי שאני רוצה להגיד משהו על הסלע. והרגע שהייתי בסטודיו, ויוני הייתה כל הזמן בחזרות, כל הזמן, ודיברנו, ואמרתי, אז בוא לעשות את ההתחלה אדאג'יו, אני רוצה ארבע דקות. אוקיי, אחר כך היא מגיעה לרצפה, היא שוכבת, אחר כך אני, תן לי איזה שלוש דקות. אני רוצה שיחה איתנו, כאילו משהו עם הטיפות. וככה אנחנו... טיפות קומקום. קומקום, כן. וכל הזמן כאילו היה משהו, כל פעם היה כזה סיפור, אז היו כאילו שש חלקים. וכאילו שש פרקים, chapters, כמו בספר. בדיוק כמו שאומרים לפעמים שהוא כוריאוגרף, הוא לא כוריאוגרף, הוא סופר. אז הגשתי שאני ממש סופרת. אני לא חשבתי על הסיפור, חשבתי על המוזיקה. וכל הזמן שהוא בא המוזיקה, אז הייתי צריכה פה ושם להגיד פחות שמה, פחות פה. בעצם זה היה שיתוף פעולה? כן, היה שיתוף פעולה, והיו כמה פעמים שהוא אמר, תשמע, יש לי בלוק, אני לא יודעת מה לעשות יותר. אמרתי, אל תעשה כלום. אם אתה לא יכול, אז לא לבוא לחזרות, אנחנו ימשיך. הרגע שיש לך משהו, אז תבוא עם זה. נפלא. אני רואה המון הומור בדמות שאת מגלמת. ולעומת זה, הדמות השנייה היא מאוד מאוד רצינית. אז מי הן שתי הדמויות בעצם? האחד זה, טוב, אם את רואה, את רואה את זה מאוד קל. כאילו, את רואה רקדנית צעירה מאוד, עם כישרון אדיר וטכניקה ו... ואת כל הז'ואר דה ויברה שלה, כאילו היא לא צריכה לשחק, היא בדיוק איך שהיא, ואני נותנת לה לרקוד עם כל התשוקה שיש לה. אני לא גזרתי לה, לא אמרתי לה לעשות את הריקוד מודרני, שלא רואים את הפנים והכל כזה, כמו איקונומיקה, אבל אני אהבתי לראות את האישיות שלה. לגבי אליי, אני חשבתי שאני הבן אדם המבוגרת, אי אפשר להסתיר שאני מבוגרת, שזה קורה לכל אחד וגם כן רקדן שהוא מתבגר. אז לא רציתי לקחת את הלימלייט ממנה, אני רציתי שהיא תעשה את הכל, ומה שאני אעשה בצד, כאילו עם הבגרות שלי, קצת לצחוק על החיים, קצת להסתכל בדברים, לא להגיד אותם עד הסוף, אבל לשמוע, להיות קטנה, לא להיות גדול, לתת לה לרקוד, ולהגיד כמה דברים בצד, מאוד מנורי. ודווקא האקטים שלך עם החפצים, כן. יש בהם המון כוח. אז את יכולת טיפה, אולי את יודעת איזה מטאפורה מאחורי זה עמדה, או שזה היה פשוט המשחק עם החפצים ש... לא, היה מטאפורה לגמרי. כאילו, את רואה את האבן, הסלע על הבמה, הוא לא סלע, יש לו חתך, הוא חתוך לשתיים. הדבר הראשון שאני חשבתי על החתוך לשתיים, זה גם מצב פוליטי פה בארץ. כאילו, יש לנו מדינה, והערבים רוצים, והיהודים רוצים, ומי רוצה, ומי יקבל, ומה שלי ומה שלא. זאת אומרת, יש איזושהי אמירה פוליטית בסאבטקסט. וגם כן הסיפור של שלמה. כאילו, אני תמיד חשבתי על הסיפור של שלמה. המלך שלמה. שעם התינוקת, נו, אז בוא לחתוך את התינוקת, את תקבלי את הראש, אני הרגליים. ובואו להמשיך הלאה. כשאי אפשר. אז אנחנו נמצאים במצב פוליטי כאילו בלתי נסבלת ואי אפשר. כאילו, לא משנה איזה כיוון את הולכת, אין כזה סולושן, אין פתרון. והקומקום, והשיניים התותבות, מה זה? אז הקומקום, אז אני רציתי להגיד משהו על הזמן. על הזמן של הפרוסס. זמן ש... זמן גם כן, החול, אם את מסתכלת באופן דידקטי לסלע, את מקבלת סלע, את מקבלת אבן, את מקבלת אבנים קטנים, ואחר כך יש לך חול. אז אני רציתי לעשות, כאילו מה שאני אומרת, אני אומרת, היא רוקדת, ואני אומרת את כל הפרוסידורה הפוך. אז אני התחלתי עם חול, אז היה לי חול, אז אני התחלתי, מה אני עושה עם החול? אז אני רוצה להגיד שהחול זה זמן. אז במקום את הדבר הזה שיש לך, שאת בודדת, אני חשבתי, וואו, אני אעשה טי פארטי.
קודם כל ראיתי את עצמי בתור מישהו מאוד אלגנטי, ואני, יש לי טיפות, ובמקום תה שיוצא זה חול. אבל פה בסרט אני אגלה זה היה סוכר חום. Nobody knows. Nobody knows. כן, נפלא. יצרת עבודות רבות מאוד, וגם וידאו ארט. כן. בשם איקרוס. כן. בואי נצפה ואחר כך נמשיך לשוחח. Il y a des rues dangereuses dans ma jeunesse, il y a des villes moroses, des fugues au creux, la nuit silencieuse. Dans ma jeunesse, quand tombe le soir, c'est la course à tous les espoirs, je danse toute seule devant mon miroir. Mais ma jeunesse me regarde sérieuse, elle me dit qu'as-tu fait de nos heures, qu'as-tu fait de nos heures précieuses, maintenant souffle le vent d'hiver. Dans ma jeunesse, il y a des beaux départs, mon cœur qui tremble au moindre regard, l'incertitude au bout du couloir. Dans ma jeunesse, il y a des interstices, des vols planés en état d'ivresse, des atterrissages, des détresses. Mais ma jeunesse me regarde sévère, elle me dit qu'as-tu fait de nos nuits, qu'as-tu fait de nos nuits d'aventure, maintenant le temps reprend son pli. Dans ma jeunesse, il y a une prière, une prouesse à dire ou à faire, une promesse, un genre de mystère. Dans ma jeunesse, me regarde cruelle, elle me dit c'est le temps du départ, je retourne à d'autres étoiles, et je te laisse la fin de l'histoire. גם מלא הומור. תמיד. כל הכבוד. פשוט מצחיק וממש מענה. תוכלי בבקשה לספר באיזה נושא את מטפלת באיקרוס? בגיל שלי. כתוב שם מתנה לגיל 62. וגם כן בתור רקדנית יש לך בעיה עם גרביטי, עם כוח המשיכה. וכמו שאנחנו יודעים, קשה לעלות על מדרגות, לרדת, להתכופף, מרגישים שהגרביטי הוא כמו שיש, כאילו לאט לאט זה יורד עד שזה ממש סוגר אותך. אז ברגע האחרון רציתי להגיד משהו, וגם כן בגלל רקדנית רוקדת כזה 90 מעלות פרפנדיקולר לרצפה, וקופצת ומסתובבת ועושה כל זה, פה בגילי אי אפשר לעשות את זה, אפשר ממש לעשות טריק. ואפשר לשכב על הגב, על הרצפה, עם המצלמה ממש למעלה, למעלה, ולעשות את כל הדברים כאלו על הרצפה, כאילו כל אחד חושב שאת רוקדת. אז זה בדיוק מה שאני עשיתי, ועם הגיל שלי, עם הפלסטיק, את רואה את הפלסטיק, זה הסימן של גיל, time, the rivers of time. והדבר הזה, ה-hairdryer, מייבש שיער, היה לי את זה כל הזמן בתהליך כדי להזיז את הפלסטיק, ואני משתמשת את זה בתור ויזר שאנחנו לא יודעים מה זה, גם אני לא ידעתי, אבל שזה זז כזה ככה, זה יכול להיות רובה, זה יכול להיות מה שהדמיון לוקחת אותך, ובסוף אני משתמשת את זה בתור רובה. ויש לי את הפלסטיק בפה, וכאילו נמאס לי מהחיים, או לא רוצה להזדקן, ויש לי את הרובה. זה נפלא, וגם פה יש איזושהי אמירה מרומזת פוליטית באיזשהו מקום עם הרובה. זה קצת מרמז למצב הפוליטי שלנו. תמיד, תמיד יש לי את זה, ותמיד אני מאמינה שהדבר בדרמה או מחול זה סובלמציה. אני, המחול הוא לא שאת כותבת בתור עיתונאית ואת כותבת את כל העובדות. את חייבת לרמז, את חייבת לחשוב על כל מיני דרכים איך להגיד משהו שהוא לא obvious.
וזה סובלומציה, זה מאוד חשוב, הסובלומציה, מאוד חשובה, ההומור. אי אפשר לחיות בלי הומור, אי אפשר. זה נכון. לפני הרעיון סיפרת לי שיצרת את העבודה Human Nitrate, שגם הופיע בברלין. עבודה עם שלושה רקדנים, דינמית מאוד. לפני שנצפה ביצירה, תוכלי קצת לספר על מה היצירה? Human Nitrate. Human Nitrate, אם את לוקחת את המילה Human, אבל Nitrate זה משהו explosive, כשזה תוסס, כזה nuclear energy. ורציתי ממש להשתמש את הדבר הזה בתוך הרקדנים, לתת להם ליצור לבד, לתת להם כזה כיוון מה לעשות, אבל רציתי לדבר על הדברים הקשים, כאילו לצאת מהקומפורט זון, לא להיות נוח, ולהשתמש בקרית שאנחנו חושבים, וואו, קרית זה מה שאנחנו יושבים, אבל וואלה, היא נופלת על, על, על הקרית, על, על, על מכנסה, גרביונים, שאת חושבת, וואו, מה אפשר לעשות עם גרביונים? ללבוש אותם, פה יש את זה על הראש, זה חונה, זה פשוט, האביזרים רוקדים, גם כן הגומי, זו ככה שלושה דברים. גם מאיימים. כן, כן, וזה מאוד מאוד, יש המון המון כוח בתוך הדברים האלו. וחשבתי אחר כך שסיימתי את זה, יש פרק ב' ב-Human Nitrate, שזה משהו על, בגלל שהיה להם משהו כל כך מינימליסטי, רציתי לתת להם המון המון בגדים. כמו ראיתי משהו במוזיאון באנגליה, איזה פיסול של פירמידה של בגדים עם מיקלאנג'לו, כאילו תמונה של הווינוס דה מילו ועם הגב שלה ורואים את כל הבגדים בתור פירמידה. וזה פשוט שלח אותי לעולם אחרת לגמרי בתוך העבודה. וזה מה שהם עושים שם, אין להם שום בעיה עם הבגדים, מחליפים בגדים בתוך 10 שניות. ורוקדים בכל פעם דמות אחרת, כאילו, בתוך הדבר. יש בזה באמת משהו נפלא ביצירה הזאת, ואני אשמח אם נצפה בעכשיו בחלקים ממנה, משהו באמת מיוחד. בואו נצפה. יצירתך רב-תחומית ומגוונת, משלבת הומור ודרמה ומרתקת בעיניי. תודה רבה, תודה רבה, יאיר. מה תוכניותך לעתיד? אני התחלתי דווקא היום לעבוד, עד כאן אני מוכנה להגיד, כאילו נגד העין רע, את יודעת. כן, ברור. לא יודעים. היה לי העונג לארח אותך. בבקשה, תודה. בתוכנית. תוכלו לצפות ביצירותיה של סלי באורך מלא, בכישורים כאן למטה, וגם ביוטיוב, וליהנות מהם כפי שאני נהניתי מהם. תודה שצפיתם בתוכנית המרחב האישי. להתראות בתוכנית הבאה.